עכשיו לפרק המגזין שלנו לסדרת כתבות חדשה, שווים שמה. בארבעת הימים הקרובים נערוך לכם היכרות עם צעירים יוצאי דופן. חן ושי, רוני, עידו, גולן, יוליה וטומי. כולם צעירים ישראלים שעושים הכל כדי לשרוד בבעיות יוקר המחיה והמתיחות הביטחונית. ובכל זאת יש בהם גם משהו שונה. כי כולם צעירים בעלי צרכים מיוחדים. מה שנקרא בעלי מוגבלויות. בארבעת הפרקים שנביא השבוע יחשפו הצעירים האלה לפני מאיה איידן את עולמם, ובעיקר ילמדו את כולנו פרק הגון בדרך שבה אפשר להתמודד עם קושי, עם כל קושי. דרכם ביקשנו לספר על הדרך שבה רשויות המדינה ואנחנו כחברה מתייחסים אל בעלי המוגבלויות שסביבנו, עיוורים, חרשים ונכים. הנה הפרק הראשון בסדרה של מאיה איידן. אנשים פוגשים אותי ואומרים לי, וואו, איך אתה עושה את זה, אתה גיבור, אתה נלחם וזה, ואני אומר להם, לא, זה לא גבורה, זה לא גיבור, אני לא נלחם בשום דבר, אני פשוט חי משהו שיש לי אותו מגיל קטן, ואין לי ברירה אחרת, כאילו, לשבת בבית ולרחם על עצמי זאת לא אופציה. מהי התגובה האינסטינקטיבית שלכם כשאתם רואים אדם עם מוגבלות? השאלה הזאת שבה ועלתה שוב ושוב כשצילמנו את הסדרה. האם אתם נמנעים ומפנים מבט, או מנסים ליצור קשר? יותר מ-200,000 אנשים בעלי מוגבלויות שונות חיים בישראל. אלה החיים מנקודת המבט שלהם. עידו אפרתי, בן 28, הוא סטודנט שנה רביעית לייעוץ חינוכי באוניברסיטת בר אילן. בגיל 2 איבד את הראייה לחלוטין, והוא חי למעשה בחושך מוחלט. אין לך זיכרון של ראייה בכלל? לא, ממש לא. מבחינתי זה כאילו להיות עיוור מלידה, אני בעצם לא זוכר כלום, וחי את החיים ככה בעצם. כל התפיסה שלי היא תפיסה שמתבססת על שמיעה ותחושות בעיקר. ההתמצאות במרחב היא משהו שהוא מתרגל מגיל צעיר. את מבנה האוניברסיטה הוא מכיר כמעט בעל פה. עברנו את בניין 505, עוברים את 507. חשוב שקודם כל תהיה היכרות מינימלית לפחות של מה נמצא איפה. עכשיו למשל יש פה מזרקה, וזה למשל סימן שהוא סימן שמיעתי בשבילי לדעת פחות או יותר גם איפה אני נמצא. אני כן אוהב להתנסות ולהגיע למקומות חדשים ולאתגר את עצמי, ומקסימום אתה נעזר באנשים, ואני שואל כל הזמן אנשים איך מגיעים מפה לשם. בישראל חיים היום כ-25,000 עיוורים וכבדי ראייה. אם פעם עיקר התקשורת הייתה כתב הברייל, הרי שהיום הטכנולוגיה חוללה מהפכה של הנגשה, והם יכולים לעשות כמעט כל דבר שאנשים רואים יכולים לעשות. מחאה בטייבה גלשה לכביש, אך לדברי התושבים המשטרה בכלל לא התערבה. אתה רואה דרך האצבעות כרגע? מה שכתוב מופיע לי בכתב ברייל, ואני קורא אותו באצבעות, כן. בעזרת תוכנה מיוחדת וצג ברייל שצמודים למחשב, עידו גולש לאן שהוא רוצה. אני כרגע הפעלתי את אופציית הדיבור. עכשיו לצורך העניין אם אני אכנס לגוגל, אפשר לשמוע שהוא גם מקריא את מה שאני מקליד, ואני גם שוב רואה את זה על הצג. פקולטה למדעי הרוח, אוניברסיטה העברית בירושלים, ספרות עברית, תואר ראשון מתחרה איתי. יותר ויותר אתרים מכירים בחשיבות הזאת ומאפשרים לתוכנה לקרוא אותם, אבל לא כולם. חשוב לציין שיש אתרים שהם לא נגישים, בגלל שהגרפיקה שלהם היא בעייתית, ותוכנות קוראי מסך לא מזהות את מה שכתוב. עידו למד תמיד במסגרות רגילות, הוא נוסע בתחבורה ציבורית וגר לבד. הנה, כל האזור הזה, זה גבשושיות. כשאני הולך, אז אני יכול להרגיש גם ברגליים וגם במקל, צעד לפני שמתחילות המדרגות. הוא עצמאי לגמרי ולא עושה מזה עניין, אבל לפעמים זה לא מספיק. יש הרבה מקרים שאנשים מאוד מובכים מהסיטואציה של התקלות עם אדם שהוא לא רואה, כמו עם אדם עם מוגבלות אחרת, ואז לא יודעים כל כך איך להתייחס, יש איזה מין ריחוק כזה, יש מין הרגשה שכאילו יש מחיצה שמפרידה בין העולם שלי לעולם של האנשים הרואים. כאילו יש איזה מין הפרדה גורפת כזאת בין אנשים רגילים לאנשים, נקרא לזה מוגבלים, כמה שזה יישמע אולי לא טוב, אבל זה מין תחושה כזאת שעולה לפעמים, שאני מרגיש קצת בדידות בעולם הזה לפעמים. כרגע מסביבך שקט מוחלט? כן. את לא שומעת אותי? את רק קוראת שפתיים. כן.
רוני היא חירשת מלידה. היא הולכת עכשיו בקניון הרועש בשעת צהריים, אבל אצלה, כמו שאתם שומעים, שקט מוחלט. בזכות ההורים שלי, הם לקחו אותי כל הזמן כדי תקשורת, ובגלל זה אני מדברת טוב כמו שאני היום. היא בת 28, וכמו עידו, היעדר חוש השמיעה לא עוצר אותה. אני הולכת הרבה לחוגי של ספורט, אירובי, זומבה, דנס, הכל. ואני בשורה הראשונה, משתלבת נהדר ורוקדת כמו כולם. והמדריכה אפילו אומרת לי, אם היית שומעת, את היית עפה. היא למדה עיצוב גרפי, אבל לא רוצה להעביר את זמנה מול מחשב, להתקבל לעבודה עם אנשים, זה קצת יותר מסובך. לדוגמה מקורות חיים, אני רושמת שאני לקוית שמיעה. ברור שלא יחזרו אליי. ואם את לא רושמת, חוזרים? לא שאני לא רוצה, אני כן רוצה לרשום, כי אני גאה בזה. זה פשוט להיות גאווה, אני חושבת שזה פשוט גאווה להיות לקוית שמיעה. זה מייחד אותי, זה מי שאני, קצת יוצא דופן, קצת שונה. בשבוע שעבר הצטרפנו אליה לחיפוש עבודה עם מצלמה נסתרת. נכנסנו לכל חנות שבחזיתה הופיע שלט דרושים. עובדים? אנחנו כרגע לא כל כך, כי אנחנו עכשיו במחיר חיסול, אנחנו עוברים למקום אחר. את זה אני אתן למנהלת שלי, והיא תחליט כאילו אם נתקשר או לא. חלק אמרו לא, חלק אמרו תשאירי פרטים, כי זה בזלזול. האמת, שעד עכשיו לא חזרו אליי. רק כדי להיות בטוחים, שלחנו לאחר מכן את לי, התחקירנית שלנו, לנסות ולהתקבל לאותם מקומות, והיא כמובן התקבלה לעבודה בלי בעיה. כאילו זה לקבוע, כן? זה לא... כן, כן. נראה לי שכן. אבל מחר ניסיון? אוקיי. ומחר בשתיים. תקועה. תקועה מאוד. וגם האנשים מסביב לא נותנים לי להתפתח. זה מה שאני מרגישה. כן. אני אומרת להם, יש לי את היכולת, יש לי מוטיבציה, אני אומרת להם, אני מוכנה הכל. אפילו מוכנה בתור התחלה, כאילו בלי כספי, מוכנה. לא מעניין אותם. קשרתי עליך ולא ענית. בגלל שרצו לצלם אותנו. מבין? מוריה נולדה להורים חרשים. הנה, תגיד שלום. מה נשמע? מה חדש? היכולת לדבר בשיחת וידאו מאפשרת לכל המשפחה לתקשר בשפת הסימנים. גם אנחנו נעזרנו במתורגמן כדי לדבר עם מוריה. אני חייתי בעולם ורוד. לא ידעתי שיש שומעים בחוץ אפילו. בישראל חיים כ-650,000 חרשים וכבדי שמיעה. כמעט 100,000 נעזרים בשפת הסימנים כדי לתקשר. הם זכאים לשעות תרגום בשפת הסימנים, אבל מספר השעות שהקציבו להם מגוחך. 45 שעות תרגום בשנה. להזמין פיצה. אני צריכה לבקש מכל העולם להתקשר עבורי. מה בחביתה? עשבי טיבול, בצל, פטריות? לכל רופא שאני הולכת אני צריכה תרגום. אני מנסה לפעמים לא, אך קשה. אוטומטית, המחשב מסתיר את פניו, אני אומרת לו זוז בבקשה, הוא אומר לי מה? אני צריכה את השפתיים שלך. וקשה, וממש מתחילים להתווכח ולבזבז את הזמן, ואנשים מתעכבים בתור. בכל בוקר שי מכין לכן קפה עם קינמון, ובאופן קבוע הם מדברים על החלומות שחלמו בלילה. חלמתי חלום מוזר שאני הולך ממש על מסילת רכבת, ואני עובר איזשהו גשר מעץ, ואני רואה ממש סוג של רוחות רפאים כאלו מלמטה, ואז אני רואה את הרכבת מגיעה, ממש מתקרבת, ואני צועד לעברה, והיא מתקרבת לעברי, ואני על הגשר, לאן אני הולך? ממש מתקרבת, ואז דסתי הצידה, והיא חלפה עליי. במבט ראשון שי וחן חרשים. הם מורים לשפת הסימנים ומרצים לפני קהלים שונים על הליקות שלהם, שהיא לקות כפולה. גם שי וגם חן לוקים בתסמונת אשר. הם חרשים שלאט לאט מאבדים את ראייתם. לפני שהתחיל אצלי האשר,
נופלים לי דברים, ואני לא הייתי שמה לב. הייתי שואלת, איפה? תסמונת אשר מתחילה בגיל ההתבגרות ומתבטאת בערפול הראייה המרחבית. לאט לאט שדה הראייה נסגר, ולעיתים אף נעלם לגמרי עד עיוורון מוחלט. הרבה פעמים אנשים מבינים אוטומטית שאני חירש בגלל שאני מדבר בשפת הסימנים, אבל בקשר לאשר, אז הם מסתכלים עליי מוזר. זאת אומרת, מה בוחנים אותי? אז אני צריך לומר להם, יש לי בעיית ראייה. הרבה פעמים כשאנחנו הולכים על מדרכה, אנשים חרשים ומדברים בשפת הסימנים, אז נורא קשה גם ללכת וגם לדבר, אנחנו צריכים לעצור. כי לפעמים יכול להיות עמוד בדרך. כ-800 איש בישראל לוקים בתסמונת אשר, למרות ואולי בגלל מספרם הנמוך, הם נופלים בין הכיסאות, והרשויות פשוט לא מכירות בלקות הכפולה. בכל מיני מוסדות ציבוריים, ממשלתיים, הם מכירים בנו רק כחרשים, או כעיוורים כבדי ראייה. לא מכירים בזה? או עיוורים או חרשים. תבחרו? מה? ולכן מאוד חשוב לנו שהממשלה, המדינה, והמוסדות הציבוריים ישנו את החוק ויכירו בנו כלקות כפולה, על מנת לתת לנו שירותים בהתאם. למרות אובדן השמיעה ואובדן הראייה שהולך וגובר, שי וחן מקבלים את המצב ומסרבים להתרכז באובדן. מה, זה ברייל, נכון? כן, זה ברייל. מה כתוב פה? כתוב פה, שי גדול מהחיים. אני? הם חיים מלאים, מטיילים ועובדים, שי ממשיך לעסוק בצילום עד כמה שראייתו תאפשר לו. החלום שלי הוא באמת שכבר ימצאו את תרופת הפלא לבעיית הראייה שלי, על מנת שאני אוכל להוציא רישיון נהיגה כבר. כל בעלי המגבלות החושיות נאלצים להתמודד יום-יום עם בעיות נגישות, עם אפשרות לתקשר בלי לראות או לשמוע, ומי שמסייע להם כמעט תמיד יהיו העמותות. הספרייה לעיוורים בתל אביב היא מקום שמנסה לגשר על הפער בעבור העיוורים למשל. אני רוצה לקחת כמה ספרים. אוקיי. מזמן לא קראתי. עשרות ספרים, רבי מחר, כתבי עת וספרי לימוד מתורגמים פה לכתב ברייל או מוקלטים על תקליטורים. המיזם האחרון של הספרייה הוא הנגשת סרטים. הוא נושק לה. זיגי, הנהג הזה הציע לאבא שלו. על הפאנץ' הבא. כאן מקליטים על פסקול הסרט את מה שקורה בין הדיאלוגים. תיאור הדמויות, הפעולות והסצנות כדי להמחיש את הסרט למי שלא יכול לראות. פרידה מזדקפת. שקט מסתרר. זה קטליזטור טוב להוציא קצת את החבר'ה מהבית, שילכו לבתי קולנוע, שישבו כמו כולם בסרט, יאכלו פופקורן ויאזינו לסרט כמו כל אחד אחר. אבל שוב, פעילות הספרייה מוגבלת ובגלל בעיות תקציב, רק 6% מכל החומר המודפס בארץ מתורגם. ההשקעה באנשים עם מוגבלויות, כדי שאחר כך הם יהיו אנשים משוקמים ומפרנסים, זה השקעה שמצדיקה, היא מחזירה את עצמה בגדול, כי אז אנשים לא מקבלים תמיכות ולא קצבאות ולא כאלה דברים, שבעצם המדינה מרוויחה מזה. היא מקבלת מזה בנפיט מאוד גדול. היא חוסכת במקום אחר. אני לא רואה כלום בחיי. הדוגמאות שהבאנו כאן ממחישות אולי את הרגשתם של עידו, רוני, מוריה, שי וחן. הם אנשים מתפקדים ושמחים, אבל מרגישים לפעמים בשוליים, גם של הרשויות וגם של החברה. אתה הולך נורא מהר. אז אני אתן בעיה. תרגישי חופשי, אני עתיתי, אין לך מה לדאוג. טוב, זה מלחיץ. אני חייבת להגיד לך, אין מה להגיד. חווה את זה מילדות, אז אני מניחה שאתה רגיל לזה, אבל... הרבה דברים הם אני כאילו בראש. מרגישה שאני הולכת עוד שנייה ליפול, עוד שנייה הרגל שלי, כאילו, אני אתקל במשהו, אתה מבין? כן, אני מבין. זה עניין של הרגל, כשאתה כבר רגיל לחיות ככה, אתה כבר הרבה פחות מפחד. אולי אנחנו צריכים להיכנס קצת לנעליים שלהם כדי להבין עד כמה הם חזקים. וואו. עידו היה רוצה להשתלב כיועץ חינוכי בבית ספר, מוריה תעבור אחרי השחרור לחיים עצמאיים בתל אביב, ושי וחן ימשיכו למצות כל רגע. רוני עדיין לא מוכנה לוותר על קשר עם אנשים. אורח החיים שלך הוא לגמרי נורמלי, נכון? כן. אין לך שום מגבלה. מבלה יוצאת, מכירה אנשים חדשים, חיה בכיף אפילו, בן זוג מדהים. עוד מעט חתונה. יותר מהעובדה שאני לא רואה, כואב לי שקשה מאוד להשתלב חברתית. הייתה איזו מערכת זוגית?
כן, בטח שהייתי רוצה להכיר מישהי. יש לי כן הרבה ידידות, הרבה חברים, יחסית הרבה קשרים חברתיים. ועדיין זה משהו שהוא תקוע, כי תמיד יש את הפחד הזה שבחורה תירתע מהמקל. ניסיתי הרבה דברים, אני עדיין מנסה. הם חיים בלי אחד החושים, אבל אנחנו הם אלה שלעיתים קרובות מדי לא רואים ולא שומעים אותם. טוב, מאיה, קודם כל שתי המלצות, אם לא היית כבר, במוזיאון חולון, דיאלוג בחשיכה זה מאסט, למי שעושה תחקיר על הדבר הזה, מדהים. וגם הסיפורים החרשים, יש שם שתי תערוכות שפשוט ממחישות לך מה זה להיות עיוור ואו חירש, זה מאוד מאוד מומלץ. נכון. עכשיו, אחרי שראינו את המקסימים האלה, אגב, אני מאמינה שרוני תמצא עבודה ראשונה, זה ברור לגמרי, היא מקסימה כמו כולם. מקסימה. מה התחושה שלך מול הממסד? תשמעי, אושרת, בכלל, בכל העבודה על הכתבה הזאת ועל הסדרה הזאת, אנחנו נתקלים כל הזמן בסדרי העדיפויות, במה שהממסד והרשויות אומרות בלי להגיד. סתם דוגמה פשוטה שאני אתן לך שלא נכנסה לכתבה, חלק ממוקדי החירום בישראל לא מונגשים. הם צריכים להיות מונגשים במייל, ב-SMSים, לאנשים שלא יכולים לדבר, לחרשים שלא יכולים לדבר בטלפון, יכולים לשלוח SMS, אז זה עדיין לא מונגש, אז זה היה צריך להיות מונגש עד יולי האחרון. אבל זאת התחושה. התחושה היא בעצם זה ששמים את זה ממש בסוף סדר העדיפויות, והאנשים האלה מרגישים שהם נשארים מאחור. אנחנו מקווים שזה ישתנה. לגמרי. אז מחר, בהמשך סדרת הכתבות שלך על מצבם של בעלי המוגבלויות הפיזיות, והשאלה מדוע מקומות רבים כל כך, כמובן עדיין לא נגישים להם, זה מחר. אנחנו ממשיכים עם פרק המגזין שלנו ועם סדרת הכתבות שווים על ההתמודדות של אנשים עם מוגבלויות בישראל. והערב, איך נראים החיים מגובה של כיסא גלגלים. גולן, שמיד תכירו בכתבה, נפצע לפני כ10 שנים בתאונת דרכים. מאז הוא מרותק לכיסא גלגלים. כבר מהרגע הראשון הוא החליט לא לשקוע בייאוש ולחיות חיים רגילים לגמרי, שווים, אלא שמגובה כיסא הגלגלים מתברר שכל פעולה פשוטה בחוץ היא לא באמת פשוטה. האשמים? אנחנו. הנה הפרק השני בסדרת הכתבות של מאיה עדן. אבא, פעם נסע, הוא הולך למקום כל כך רחוק, זה נרדם. נרדם? ומה קרה? ואוטו בא ממולו, ואז קרה תאונה והוא נפל על הגב. וקיבל מכה מאוד כואבת בגב, ובגלל זה הוא כיסא גלגלים. יאללה, כנס לחצר, כנס, ברייס, לא לעצור, לא לעצור. לא לעצור! יאללה. נועם יודע לספר מה קרה לאבא שלו גולן, ולמה הוא נכה. ומה אבא יכול להזיז? כמה אצבעות? 2. ואיתם הוא יכול לעשות נגרות. ואפילו לשחות. אני המונית שלו, אבא אני עייף, תיקח אותי. יודעים, עושים טלוויזיה? כן! לצאת? קצת. נשיקות? גולן נפצע בתאונת דרכים באמצע טיול בניו זילנד, כשהיה רווק בן 23. לא עייף, לא שיקור, לא סמים, לא כלום, באמצע הצהריים, תראה לזה ההתאפצות הראשונה פשוט, פתאום פתחתי עיניים באמצע התהפכות. בא איזה מישהו ואמר לי, אתה יכול להזיז את הרגל? אמרתי לו, לא. ואז הבנתי ישר באותו רגע שאני חוזר לארץ עם כיסא גלגלים. הוא טס לארץ והחל בהליך שיקום ארוך. הפגיעה בעמוד השדרה הייתה קטלנית. היום הוא מזיז רק 2 אצבעות בכף ידו. אין לזה סוף, אפשר לעשות טיפולי פיזיותרפיה כל החיים, כל השנים. ואני אומר תמיד שהשיקום זה החיים. אי אפשר כאילו להתחיל כל הזמן לעשות, צריך גם לעבוד, צריך לעשות דברים. במהלך השיקום גולן הבין שהוא חייב לחזור לחיים, ונחשף לעולם שהיה חדש לו לחלוטין, העולם שעל כיסא הגלגלים. זה השירותי נכים. אלה הם שירותים ציבוריים, הם עוד נחשבים מונגשים. לא
טוב, אני אעשה עם זה עם דלת פתוחה, אז תסלחו לי. זהו התסכול, וכאן לפעמים מתחיל הייאוש. ההתקלות היומיומית במחסומים, בכל פינה תזכורת שאתה בעל מוגבלות. עד שנפצעתי, אני הייתי מטפס על הרים, גולש רוח, סוסים, הכל. מי רואה מדרגות, מי רואה בתור משהו, אני מטפס על הרים, מדרגה זה בעיה. פתאום היום שאני רוצה לצאת, כל מדרגה, כל מדרכה זה אקוטי, אני מתקשר למקום, יש לכם כניסה? בטח, זה נגיש, אני בא. לא, סתם, זה רק 3 מדרגות. התקדמנו הרבה, אבל הדרך עוד ארוכה. שאנשים מבינים שזה מדבר על 18% מהאוכלוסייה. הם מספרים דמיוניים. איפה הם? הם בבית. הגורל קובע לך שאתה אדם עם מוגבלות, אתה מקבל בונוס מעצר בית. יובל וגנר, יושב ראש עמותת נגישות ישראל, לקח על עצמו להוציא את האנשים האלה מהבית. הוא טייס מסוק לשעבר, בתאונת אימונים הפך למשותק. היום הוא מרצה ומקדיש את כל זמנו להגברת המודעות והנגשת הסביבה. בדרך כלל כשחושבים על נגישות, אנשים ישר מקשרים את זה בין נגישות לכיסא גלגלים. ולא כולם מבינים שנגישות זה לא רק לכיסא גלגלים, זה גם למוגבלויות ראייה ושמיעה, קוגניטיביות ושכליות. בשנת 2006 חוקק חוק הנגישות לבעלי מוגבלויות, אך עד 2009 הוא כלל לא יושם. התקציבים נמוכים ולרוב מוסטים למטרות אחרות, והוראות החוק מיושמות לאט מדי. לפעמים מדרגה אחת היא ההבדל בין עבדות לחירות עבור אנשים מסוימים. בין עבדות לחירות. נגישות זה state of mind. בשבילי זה הפוסט-סוציאליזם, זה הדבר הבא. זה ההגדרה הכי מדויקת מה תפקידו של הפרט ומה תפקידה של החברה. הפרט תפקידו לגשת, החברה תפקידה להנגיש. הנה דוגמה מעצבנת במיוחד. אגף השיקום של משרד הרווחה בירושלים, המיועד בין היתר לנכים על כיסאות גלגלים, פשוט לא מונגש. כבר שנים. כשאני קובעת עם עובדת סוציאלית לשיחה שאני רוצה לקבל את העזרה שלהם, אז אני צריכה קודם כל לתאם מראש פגישה בשביל שנוכל לסדר חדר חילופי, בגלל שהמקום לא נגיש בשבילי ובשביל האנשים שמקבלים טיפול פה. נאלצתי לקבל עזרה מאזרחים שירימו את העגלה, והעגלה שלי היא לא קלה, היא די כבדה בשביל שבן אדם ירים, וזה גם הרגשה לא נעימה. כבר היו חוקים במדינת ישראל שדרשו נגישות מסוימת של מבנים. הם לא קוימו בין השאר בגלל היעדר אכיפה. המפקחים שלנו מסתובבים ברחבי הארץ. כאשר התקנות לא ממומשות, אנחנו מוציאים מכתבי התראה, ועוד יותר מקרים קיצוניים מגישים גם כתבי אישום. כל פעילות יומיומית מחוץ לבית מצריכה תחקיר מקדים של גולן, וגם אם יש רצון טוב, הנכים מוצאים את עצמם כמעט תמיד במצבים מביכים. אני יכול לבוא למקום, יגידו, מה הבעיה? יש לי פה 4 סבלים, תסחבו אותך על הגב לקומה רביעית, פתרנו את הבעיה. אבל אין פה את הכבוד, וזה מאוד חשוב. אני מתחיל למסעדה, מכניסים אותי דרך המטבח מאחור, דרך החדרים של פחי זבל. בחור שיוצא היום לדייט, לא צריך להיכנס עם החברה שלו למסעדה דרך החדרי זבל. יציאה לחופשה זה כמעט לא בא בחשבון. הייתי בזמנו בבית מלון למשל. אשתי הזמין אותי בהפתעה. אז מה זה מלון נגיש? יש לך אמבטיה, את אמורה להתקלח על איזה כיסא פלסטיק באמצע החדר, מחוץ לאמבטיה, על כיסא פלסטיק. כל הזמן עושה לך בריכה, ולכן תתחיל הספורט הלאומי עם המגב שלא ייכנס לך לחדר. בחופש. זה חדר נגיש. נגישים לנכים, הם לא ממש נגישים לנכים. כיוון שזה בעניין ישן, אז אין לנו מקלחות, יש לי אמבטיה. ויש כאן מיקוז. אז לוקחים פשוט את השפופרת של זה ורוחצים את הנכה ככה פה, על הכיסא הגלגלים שלו. מה, הוא יושב באמצע? בכיסא גלגלים שלו, אין לו ברירה. אין חדר נכה 100%. בכלל? זה נקרא נכה, אבל זה נכה חצי כזה. באיזה קומה החדר הנגיש? האמת שכן. ראשונה, וואו. זאת אומרת, אין נוף. טוב. חבל, וואו. חדר אחד, כמה חדרים יש לכם פה בסך הכל? 6 נגיש. וואו, ורק אחד נגיש. בשנת
ב-2001, לפני 13 שנים, יצאו הנכים והנכות למאבק. 77 ימים הם הפגינו מול הכנסת בשביתה גדולה ומתוקשרת, שבמרכזה דרישה מרכזית של מטה המאבק, השוואת קצבת הנכות לשכר המינימום. דרישות אחרות מולאו חוץ מהדרישה הזאת, והנכים חזרו הביתה. דבר לא השתנה. אנחנו עדיין נאבקים על הזכות הבסיסית להתקיים, לרכוש מזון, לרכוש תרופות, דיור, ניידות, הדברים הבסיסיים והנורמטיביים ביותר. שיעור קצבאות הנכות הוא 27% מהשכר הממוצע במשק, 3,000 שקלים אם אנחנו ממש נדיבים. שיעור קצבאות הנכות בישראל קטן מהממוצע של מדינות ה-OECD בכ-75%. מחקרים מראים באופן מאוד חד משמעי שאנשים עם מוגבלויות נוטים להיות עניים, והשעניים נוטים להיות אנשים עם מוגבלויות. הקצבאות הן קצבאות לא מספיקות, השירותים לא מספיקים, עד לאחרונה גם מגמת השילוב בעבודה הייתה מאוד נמוכה, ולכן יש פה בהחלט שאלה של עוני, למרות שצריך להיזהר מסטיגמה של עוני שמשויכת ישר לאדם עם מוגבלות. שגית מור, דוקטור למשפטים, יצאה בזמן השביתה הגדולה לבדוק את הדרישה של מטה מאבק הנכים, וגם השוותה את היחס של המדינה לנכים רגילים לעומת יחסה לנכי צה"ל. המדינה לוקחת אחריות על נכי צה"ל יותר מאשר על הנכים הרגילים, משום שהיא מרגישה שיש לה תפקיד בגרימת הנכות. הטענה שלי לא שלא צריך לקחת אחריות עליהם, אלא למה לא לוקחים אחריות על שאר הנכים. המדינה יש לה אחריות לגבי מוגבלות הרבה יותר רחבה מאשר מי שהיא שלחה אותו לצבא. כי מוגבלות היא תוצר של עוני, של פשע, של זיהום אוויר, של מחלות שונות. כאן יד אחת. מוכן? פה יש למשל סוסט שבניתי לנועם עוד לפני שהוא נולד. לא בכלל עובדים מכשירים חשמליים, כי לרוב פה, כי להגיד כל הליטושים לזה בכלל ביד. כל הדברים האלה עם שתי אצבעות. כן. כל המשפחה התגייסה למען גולן והוא גר בבית נגיש לגמרי. לאחר הנגשת ביתו הוא החליט להנגיש את כל סביבתו והצליח לגייס גם את עיריית חדרה לנושא. היום הוא ושותפו עמיחי גורפינקל מנהלים את השלוחה של עמותת נגישות ישראל בחדרה. היינו צריכים ללכת לטיפת חלב, הוא הנגיש טיפת חלב. המעון ילדים של הילד לא הגיע, פשוט הלך ועשה את זה אחרת. אשתו של גולן אגב הכירה אותו כשכבר היה נכה על כיסא גלגלים. מוגבלות זה בראש. לקח לי חצי שנה לקלוט בכלל שהוא יושב על כיסא גלגלים, והיציאה הראשונה שלנו נסענו לראש הנקרה, והוא החליט שהוא עולה עד למערות, נכנסנו את כל המערות, אין לו פחד, הוא איש של אתגרים, אז זה קצת קשה לתפוס את זה בקטע של נכות או מוגבלות. הסביבה שלי כמובן פחות קיבלה את זה, ושאלו אותי, הייתו תגובות, או מה לא בסדר איתי, כאילו, מה, יש לך רגשות נחיתות או משהו כזה, או הצד השני שזה איזה אמיצת. לא תשבי לידי, סליחה, מה, שתשבי לידי בסופה. כן, היא לא העלה לידי בכלל, היא לא אוהבת אותי יותר, זהו. יש לי פרטנר לכל דבר, אז כל אחד בא עם מינוס. אז אני יודעת מה המינוס שלו מראש, יש לו הרבה פלוס. בואי, תדרכי פה עם הרגל שלך. שימי רגל פה על החום. אוקיי. עכשיו אתה יכול לנסוע. במסגרת מלחמתו להנגשה, גולן מייבק היום ציוד מחול כדי להקל על נכים ונכות את הנגישות ולהגשים לעצמו חלום, ללכת לים. כל פעם שלי בים עם נועם זה שאני כאן יושב ואיכשהו מגיע לחול רואה אותו במים עם אשתי, זה החוויה שלי של ים. פעמים רבות נכים ונכות על כיסאות גלגלים מנהלים את המלחמות שלהם לבד. הם לא מבקשים שיפרסו להם שטיח, אבל לפחות שישימו לב קצת יותר לקיומם. זה כיור שהוא תיאורטית הוא נגיש, בגלל שלמטה יש ספסל, אני לא יכול להתקרב אליו. אני עכשיו צריך כאילו... זה. מה שאני יכול... יש לי פה את המעקה הזה כאן, יכול מכאן אולי. זה לא אמור להיות כל כך קשה. כן, זה
ומדהים כמה הדברים שהם טריוויאליים כל כך בשבילנו, אפילו לא ניחשתי שזה הולך להיות קשה. אבל תקשיבי, אני מכירה את יובל וגנר מאז ימי הבית ספר, 15 שנה הוא עם העמותה הזאת שלו. מה, אנחנו מפגרים, כאילו, באמת. תשמעי, לוקח המון זמן לעשות את זה. רק בשנים האחרונות, גם ב-2010 וגם ב-2012, דחו את התקנות האלה להנגשה. משום שזה דורש תקציבים מאוד גדולים, ומודעים לזה, ומשום שזה דורש באמת את המודעות, כמו שאילן גילון אמר, זה state of mind, ואם מישהו מקים מסעדה חדשה, אז שיחשוב על זה, ושהשירותים באמת יהיו מונגשים, ולא בכאילו, וכמובן כל הסיפור של מוסדות החינוך והמוסדות הציבוריים שאמורים להיות מונגשים עד 2017, אני מאוד מקווה שזה יעלה לנו מודעות ויעשה. אני לא מבינה למה זה צריך להיות כך הרבה כסף, כשבן אדם בונה בית, הוא צריך לחשוב, או בעניין ציבורי, כשחושבים על זה מראש שום דבר. כן, אבל ראית אשרת שירותים ציבוריים בכתבה, שפשוט לא מונגשים, לא נסגרת הדלת. לא עושים את החשיבה הזאת עד הסוף. טוב, נקווה שזה ישתנה. מאיה איידן, תודה רבה לך. ומחר בפרק השלישי בסדרת הכתבות על לקויות שכליות, למה אנחנו כל כך נרתעים ממי ששונה מאיתנו. אנחנו ממשיכים בפרק המגזין שלנו בסדרת הכתבות שווים, על ההתמודדות של אנשים עם מוגבלויות בישראל. והערב סיפורם של תומי ולי. תומי בן 17 ולי בת 27, שמיד תכירו בכתבה, לוקים במוגבלויות שונות. אצל תומי זהו שיתוק שמתבטא בפגיעה בגפיים וביכולת הדיבור בלבד, ואילו אצל לי מדובר בעיכוב בהתפתחות השכלית, מה שלא מונע ממנה מלהתגורר בקהילה, לעבוד ולנהל חיים עצמאיים. הבעיה הגדולה של שניהם, שמפריעה עוד הרבה יותר מעצם המוגבלות, היא יחס החברה עליהם. יחס שמתבטא בדרך כלל ברתיעה מיצירת כל קשר משותף. הפרק השלישי בסדרת הכתבות של מאיה איידן שווים, הנה. מה הכי מעצבן אותך ביחס של האנשים אליך? מעצבן אותו שחושבים שהוא לא מבין, או שצריכים לדבר אליו כמו ילד קטן, נכון? פגעתי? אנשים פשוט מרגישים צורך לדבר אליך לאט, בקול, כדי שתבין. אתה מבין הכל, נכון? הכל לגמרי. כמה שלא יודע לכם? 4? מה 4 שלו? תומי ויאן הם אחים תאומים. יאן נולד בלידה רגילה, ואילו תומי נקלע למצוקה נשימתית ויולד בניתוח קיסרי. תומי לוקה ב-CP, שיתוק מוחין. נעזור לך? או שאתה מסתדר? תומי. נעזור לך? טוב. כשיוצא לנו להיתקל באנשים עם מוגבלויות כמו שיתוק מוחין, אנחנו בדרך כלל נרתעים, או לא יודעים כיצד לנהוג. זה נובע בעיקר מפחד ומחוסר מודעות. לתומי חשוב שידעו קצת יותר על המגבלה שלו, ויבינו שהוא מבין לגמרי מה קורה סביבו. אני חושב שאולי אנשים כאילו יראו את הכתבות, ואולי אפילו יזדהו ויחשבו כאילו, וואלה, זה צודק, זה נכון. אני יכול רגע קצת. אבל יכול להיות שהם לא כאילו באמת ילכו עם זה עד הסוף, ולא באמת אחר כך, כאילו ישכחו מזה אחרי יום-יומיים. שלא יראו. למה שלא יראו? כי? פריים טיים. פריים טיים. זה הזמן? אני גם חושבת שזה הזמן שאנשים ידעו. CP, שיתוק מוחין, הוא הפרעה באזור ההתפתחות המוטורית במוח שמתבטאת בשיתוק הגפיים ובהפרעות נוירולוגיות. אמנם תומי לא מדבר, אבל בעזרת לוח אותיות מנהל שיחות שלמות, ויש לו הרבה מה לומר. לא. לסגור אותך? כאילו לא לתייג אותך כנכה? לא לתייג אותך בגלל שאתה נכה אתה צריך בית ספר לנכים? עד לבית הספר התיכון תומי למד בבית ספר רגיל לגמרי בכיתה קטנה. כשהגיע לתיכון נאלץ לעבור לבית ספר לחינוך מיוחד, כי במערכת החינוך לא ערוכים לשילוב כזה בתיכונים, ואילו רצה להמשיך לבד בכיתה רגילה עם מלווה, היה נאלץ לוותר על כל הטיפולים הפארה-רפואיים שמשמעותיים מאוד בעבורו. היית רוצה להישאר בתיכון רגיל, בכיתה משולבת? בטח. מה הסיבה שלו בעצם? בגלל הבגרויות. והוא למד עד כיתה ט' אז הוא לא יכול להמשיך ללמוד גם לבגרויות? כנראה שלא, לא יודע. למרות שהוא עושה בגרויות. איזה בגרויות אתה עושה? תספר לה. מחשבים. המחשב. מחשבים ובמתמטיקה, ומה עוד? היה לך 4. בלשון. לשון.
טומי ויאן הם מתבגרים ממוצעים ומבלים יחד כמו מתבגרים. הם מדברים, מתווכחים ויורדים זה על זה. כן, אנחנו קרובים מאוד. אני הרבה פעמים בא עם טומי, סתם שומעים מוזיקה, עושים כל מיני דברים שמתבגרים עושים. אימוני כוח. כוח? כן. יאן מבין את טומי בלי מילים. איפה הוא מעצבן אותך? הוא אומר שאני יורד עליו. אני מעצבן אותו. כן, אני מקנית אותו, מציק לו. ומה? אחים, וכל מיני דברים, סתם, אני נותן לו עקיצות, מקלל קצת. טומי יודע שהמגבלה שלו, המראה שלו מתאים לפעמים, וזה קורה לו כל הזמן. לפני שבוע נסע עם נהג הסעות חלופי, והנהג לא היה מרוצה מהנסיעה. הוא התלונן, כאילו, למה אני צריך להסיע את הנכים האלה, לא? מוגבלים. מוגבלים, אוקיי. הנהג לא הבין שהנוסעים שלו, גם אם אינם מתקשרים, הבינו כל מילה שאמר. הם פשוט לא יכלו לענות לו. טומי אגב לא ויתר והתלונן על הנהג. נורא יפה החדר שלך. תודה. אסתטי ומסודר כזה. משתדלת. לי בת 27 גרה בבית מוגן בקהילה. פה מצאתי את המקום שלי, את החברה שלי, את האנשים שכיף לי לגור איתם. הליקות שלה אינה נראית לעין, מגיל צעיר הרגישה שהיא קצת שונה ושקשה לה. הרבה פעמים צחקו עליי, הרבה פעמים לא רצו לשתף אותי. היה לי קשה ולא הרגשתי חלק מהחברה. ההתפתחות השכלית של לי הייתה איטית יותר, והיא למדה בבית ספר משולב בכיתות נפרדות בקיבוץ איילת השחר. אנשים הרבה פעמים שואלים, מה זה? כאילו, את נראית רגילה, אבל את מספרת לנו הרבה דברים שקשה לך, ואז יכולים להתקל בסיטואציה שזה לא בין למה שנראה, למה שבאמת יש קצת שוני. לי מדברת ברגישות ובעדינות רבה על התהליך שעברה כילדה וכנערה. היא הבינה שהיא יכולה לעזור לאחרים. פחד לבוא ולהיפתח בין אנשים שלא מכירים אותי, אני לא מכירה אותם. אם יקבלו אותי, בכלל לא יקבלו אותי. מתוך החוויה שלה והכאב שלה התנדבה לצה"ל וכבת שירות, התנדבה במסגרות שמשלבות תלמידים עם מוגבלות שכלית כדי לעזור להם להתקדם. לאחר השחרור החליטה שתעבור לדיור מוגן לאנשים בעלי צרכים מיוחדים, והיום היא מתפקדת באופן עצמאי לגמרי. זה נותן כוח, זה בעצם אתה נותן מקבל מאנשים דברים חיוביים, כל הכבוד, תמשיכי. דברים שלא חוויתי כשהייתי קטנה. מגמת השילוב בקהילה כבר הוכיחה את עצמה בכל העולם. היום יש יותר ויותר דירות מוגנות שבהם גרים כמה דיירים, המלווים על ידי מדריך בחיי היום-יום שלהם. הדיירים יוצאים לעבודה לפי יכולתם ולומדים לנהל שגרת חיים רגילה. איפה שיש כמה דיירים שגרים בתוך בית מגורים, אז יש קשרים, באים לישיבות של ועד הבית, מזמינים אליהם אנשים, הולכים לשכנים, וככה יוצרים היכרות אישית, ואז ככל שכנים מכירים, אז הם מבינים שהאנשים האלה הם אנשים ככל האדם, והם לא אנשים שעלולים לפגוע או להזיק. לא תמיד הסביבה מקבלת אותם, ובשנים האחרונות שמענו לא מעט על התנגדות תושבים לדירות מוגנות והוסטלים בשכונות שלהם. על פי סקר מדד ההכללה של אקים, 13% מן הציבור עדיין לא מוכן לגור בשכנות לאנשים עם מוגבלויות, 30% מהציבור עדיין חושבים שאדם בעל מוגבלות שכלית חייב לחיות במסגרת נפרדת. תופעת הנימבי המכוערת, not in my backyard, עדיין מרימה ראש בהרבה מאוד מקרים שאנחנו באים לפתוח דירות בקהילה, אבל זה חלק מהתהליך, כי אחת הנקודות המרכזיות שמדד ההכללה של אקים מעלה, זה ככל שאנשים הכירו את האנשים עם מוגבלות השכלית, הם פשוט לא פחדו מהם יותר. שלום לילו, מה נשמע? בסדר. היום לי עובדת בסופר פארם במחלקת קוסמטיקה ומשולבת בשוק העבודה. נעשה ככה לפי צבע גם למיין. גם היציאה לשוק העבודה היא קריטית לאנשים עם מוגבלויות.
כ-780,000 אנשים עם מוגבלויות בגיל העבודה חיים בישראל, 60% מהם אינם עובדים. בחודש יוני האחרון נחתם הסכם קיבוצי היסטורי בין ההסתדרות למעסיקים, ולפיו בכל חברה שבה יותר מ100 איש, 3% יהיו אנשים עם מוגבלויות. באופן תמוה ומרגיז המדינה החליטה שלא להכיל את ההסכם הזה על עצמה במגזר הציבורי. כן, סוג של בית. אני מרגישה פה שכולם מעריכים אותי כמו שאני. יודעים שיש לי קשיים, אז עוזרים לי במקום להגיד לי, את לא יכולה, את לא מסוגלת. 81 חברי כנסת כבר חתמו על הצעת החוק הזאת, שעכשיו מחכה לדיון בקריאה ראשונה. כי מה שלא הולך ברצון טוב, ילך אולי בחקיקה, וזה אבסורד. על פי דוח מבקר המדינה האחרון, המדינה מפסידה כ5 מיליארד שקלים מאי העסקת עובדים עם מוגבלויות. עכשיו תחשבו על ההוצאות של מבצע צוק איתן, ותבינו שהכסף הזה הוא רווח נטו לחברה הישראלית. חבל שהמדינה עוד מתקשה להבין את זה. תומי ויאן פעילים מאוד בעמותת כנפיים של קרמבו. יאן מדריך בעמותה, וטומי הקים את הוועד המנהל הצעיר של החניכים. כל כך מרגש לראות את זה. הטבעיות, וככה זה צריך להיות. כאילו הקבלה בטבעיות, בממש חברים אמיתיים, ואני מקווה שלכל החיים. ההורים של טומי ויאן עושים הכל כדי להכין את טומי לחיים הבוגרים. טומי חווה את תקופת ההתבגרות כמו כולם. יצאנו לפולין עם כנפיים של קרמבו, וזה המשלחת היחידה שיכולה לאפשר כאילו שגם אני וגם טומי תכלס נצא ביחד. זהו, אז בשבילי זה היה עוד יותר משמעותי כאילו שאני יכול להיות איתו, וגם שלא היינו פיזית הרבה ביחד במסע הזה, אני תמיד הרגשתי כאילו שהוא איתי. איך אתה חזרת משם? עם כוח. מי שנותן כוח הוא טומי. האופטימיות שלו מדבקת, והעיניים החכמות שלו מתקשרות בקלות. ההשתלבות שלו ושל אנשים עם מוגבלות היא הרווח של כולנו. רק להבין את זה. שלום מאיה. שלום, תמר. הסמל שמלווה את הסדרה הזו זה שווים, זה הסימן בשפת הסימנים, זה בעצם מה שהם מחפשים, שוויון, אולי אפילו יותר מזה שילוב. נכון, כי בלי שילוב זה לא ילך. השוויון יגיע באמת רק בשילוב בתעסוקה ובשילוב בקהילה, החיים בקהילה, ואלה הדברים שצריך לשים עליהם עכשיו את הדגש, כדי שפשוט החברה הישראלית תרוויח מזה המון והם ירוויחו מזה כמובן. מקווה שזה יחלחל יתגבר. ואולי עוד בזכות סדרת הכתבות הזו שלך, מאיה, תודה. ומחר בפרק הרביעי והאחרון בסדרה, ילדים עם מוגבלויות. כיצד הם רואים את עצמם וכיצד הם מסתדרים עם הסביבה, כל זה מחר. אנחנו ממשיכים בפרק המגזין שלנו בחלק הרביעי והאחרון מסדרת הכתבות שווים, על ההתמודדות של אנשים עם מוגבלויות בישראל. ליאור וגיל, בנות 12, נולדו עם שיתוק מוחין והן מרותקות לכיסא גלגלים. רעות, בת 9, כמעט אינה רואה ומשולבת במערכת החינוך הרגילה. יוליה, בת 16, נולדה בלי רגל והיום מייצגת את ישראל בתחרויות פרלימפיות ברחבי העולם. כולם ילדים נחים שעשו את זה כנגד כל הסיכויים. שווים, סדרת הכתבות של מאיה איידן, הפרק האחרון, הנה. מי זאת ליאור? אני מאיה. אני גיל. ואני ליאור. מה שלומכן? טוב. הכל טוב? מתרגשות קצת? כן. מה, גם את עם ה-2048 הזה? רגע, מה עם שיעורים? דוחים קצת? מה את מעדיפה ליאור? איזה מקצוע את הכי אוהבת? הכי... אני די... כאילו, אני אוהבת היסטוריה, מדעים, וכל המקצועות שהם אלה. איך פותרים את זה? מתמטיקה? אני מאוד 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 לא מחבבת. במילים יפות. גיל וליאור, בנות 12, לומדות בכיתה ו', מגיעות הביתה מבית ספר
וכמו כל הילדים לא ממהרות להכין שיעורים. הן לוקות בשיתוק מוחין מלידה ולומדות בבית ספר רגיל בכיתה משולבת. והיום בבית ספר עשינו גלידה מחנקן. שמנו שוקולית, שמנת מתוקה וחלב וחנקן, וזה קירר את הגלידה בשניות והיה טעים. מגיל צעיר החלו להבין שהן שונות ושהסביבה מגיבה עליהן אחרת. החיים מתנהלים די בסדר, די כרגיל, אבל כמו תמיד יש מקשיים, יש דברים, אנחנו עדיין לא משנה מה נעשה, לא נהיה כמו כולם. שנגיד בשיעור ספורט הם עושים קפיצה לגובה, אנחנו לא יכולים לעשות את זה. הן תמיד שולבו במסגרות רגילות, ובדיוק מופלא הן מתארות את הקשיים שלהן ואת החיים עם מוגבלות בחברת ילדים אחרים. זה שאנחנו נכות וזה שאנחנו לא יכולות לעשות, לא יכולות לעשות חלק מהדברים, זה לא אומר שאנחנו לא יכולות לעשות הכל. לא חייבים לשפוט אותנו על פי המראה שלנו ואיך שאנחנו נראות. רק רואים את החיצונים ורק רואים היא לא יכולה לעשות ואני כן יכול. עכשיו שוחים עד קו אדום, חתירה מלא בלי נשימות. איוב, מצוין. רעות בת 10, כבדת ראייה. היא רואה צללים ודמויות, אבל לעתים קרובות ראייתה מתערפלת או נפסקת. היא אוהבת לבוא לחוג שחייה פעמיים בשבוע. אחר כך רגיל. איוב. מים זה כיף. הסגנון הכי אוהב עליי זה הצלילה. צלילה? הצלחתי מההתחלה שפה עד הסוף בנשימה אחת. אני יכולה לראות מתחת למים עם המשקפת שהגיעה לי מקודם, אז כאילו זה קל לי, הצבעים פה יחסית נוחים לראייה שלי. אם יש לי מלא גוונים מול העיניים זה יוצר לי ממש בלגן. בילדותה רעות הלכה לגן אליה, אגודה לקידום ילדים עיוורים, והיום היא לומדת בכיתה רגילה עם סייעת צמודה, וככל הילדים היא רוצה להיות עצמאית. מההתחלה התייחסנו אליה כרגיל שהיא יכולה לעשות הכל. ולא ויתרנו, והיא עושה הכל. אני יכולה לצפות שעות, ככה אני רואה. גם רעות מבינה בגילה הצעיר שיש לה מגבלה, וגם היא מתמודדת עם קושי מצד חברים מסוימים לכיתה. יש ילד בכיתה, הוא אומר לי עיוורת ושמנה וכל מיני מילים שממש רעות. כאילו זה כאב טיפה, אבל נעלם. אם הוא מקלל אותי, אני באה עליו, בורח. כאילו זה הנוגדן שלי נגדו. ההתמודדות של ילדים עם מוגבלויות מורכבת. מצד אחד הם מבינים שיש שוני בינם לבין ילדים אחרים, מצד שני ילדים אחרים לא תמיד סובלניים כלפיהם, ומתרגמים פחד או מבוכה להצקה. כל שלב בחיים של כל ילד זהו חשש, ובטח ילד שיש לו איזשהו לקות. בכל זאת ילד שיש לו מגבלה, צריך לעזור לו, צריך להסביר לו, צריך לפעמים להדריך אותו. אתה לא צריך שכל הכיתה יהיו חברים שלך, אבל עדיין תמיד קיים החשש הזה, שאם היא לא תמצא את עצמה ופתאום יהיה לה יותר קשה. אז אנחנו כהורים תמיד לחוצים. כן. ההורים של רעות משתדלים לתת לביתם כל מה שהיא צריכה כדי לשפר את היכולות שלה. הם באופן טבעי גם יותר מגוננים ולומדים לשחרר, למרות שזה בכלל לא פשוט. לאחרונה התחילה ללכת לבית ספר, אבל היא הולכת עם חברות, והיא גם חוזרת, אבל בדרך אנחנו, יש שמסתכלים תצפיתנים, כאילו כל קטע וקטע, לראות שהיא עושה את זה בשלום. במערכת הרווחה והחינוך הבינו שככל שהילדים ישתלבו יותר ויותר מגיל צעיר בסביבה מגוונת, הם יוכלו לשפר את סיכוייהם לתפקד כבוגרים עצמאיים, והחברה תקבל אותם אליה בקלות רבה יותר. המטרה שלנו זה לא רק לאמן את הילד ביכולת שלו לתקשר עם הסביבה ולהנגיש לו, אלא גם לחנך ולהסביר את הילדים הקטנים האלה בעתיד שלהם הם יהיו המעסיקים של מחר, הקובעי מדיניות של מחר, זה לחנך את המשפחות וההורים של הילדים הרגילים.
יוליה נולדה בלי עצם בשוק השמאלית, והרופאים נאלצו לקטוע את רגלה מתחת לברך כשעוד הייתה תינוקת. המשפחה שלי קיבלה אותי כבן אדם רגיל, את עושה הכל, כמו כל אחד, לא משנה מה, אז לא ממש חשבתי על זה כמשהו שונה. באתי לפיזיותרפיה בגיל 12, כשהיה לי בעיה בגב, בגלל הפרוטזה, ואם לא הייתי שוחה זה היה מתדרדר. אז פשוט בגיל 13 לקחו אותי לשחייה, כאילו ללמוד שחייה, פשוט משם זה התקדם הלאה והלאה. את יוליה מלווה לבריכה אבי לרמן, יושב ראש ההתאחדות הישראלית לספורט נכים. אני רוצה שיתייחסו ליוליה ולכל הספורטאים, ולא רק לספורטאים כמובן, כפי שהם. אנחנו מנסים בכל דרך לשדר שיש לנו אמנם מגבלה פיזית, אבל אנחנו חיים את החיים. היום הארגון שלו מפעיל את פרויקט פרחי ספורט ומעודד ילדים וצעירים נכים להשתמש בספורט שהוא רואה בו הרבה יותר מכלי שיקומי. סבבה, יוליה. זה עולם קטן כזה משלי, שאני מתנתקת מהכל, לא משנה מה קרה, מה היה, פשוט שוחה. ברור ששם לא כל כך יש מגבלה, אפילו שאני בלי תותבת, אני לא יכולה לשחות עם תותבת במים. אני עכשיו בסגל עתודה לנבחרת ישראל, הרגשה נפלאה. איזה תמונה העלית אתמול באינסטגרם? העליתי את התמונה שאני מצטלמת לחמניות למה שאבא לקח אותנו. כן, גם אני העליתי את זה, זה מאוד יפה. היינו איתם כמה פעמים בחול, אנחנו יוצאים איתם בארץ לטייל, יוצאים לסופי שבוע, עושים מסלולים כפי שאפשר. כאילו משתדלים לנהוג כרגיל בהקשר של בילויים וטיולים. בלונדון הייתם בקיץ. פעם בשבוע הבנות מגיעות לבית הגלגלים, שם מתקיימות פעילויות רבות לילדים ולצעירים עם מוגבלויות, ושם הן מרגישות שוות בין שווים. בבית הגלגלים לעומת החברה הרגילה נקרא לזה, כן הם מקבלים אותנו ומחבקים אותנו. הן באות הן עם כל המטען שלהם והן מספרות את הדברים שבאמת מפריעים להם, והן יכולות לחזור הביתה עם קהל וחברה שקיבלה אותם. כי אתה כמו כולם, ולא צריך להיות חריג ולשבת צד או לראות איך הם עושים ורק מזה ליהנות. ההורים של גיל וליאור, כמו הרבה הורים אחרים, מנהלים מלחמה כפולה. הם חווים גם את ההתמודדות של הבנות וגם מוצאים את עצמם נלחמים ברשויות. להחליף למשל 2 כיסאות גלגלים, אז זה לוקח כמעט 8 חודשים. 8 חודשים, שנה. להחליף רכב לוקח שנה, שנה וחצי. כל התהליך הזה מאוד מאוד ארוך מאוד ומייגע. כשאתה לא עומד במרכז, או הבנות לא עומדות במרכז, אלא הפינג פונג הזה הוא במרכז. אם היה ראייה שהלקוח, לצורך העניין הבנות במרכז, אולי זה היה מקדם את הדברים. אם דיברנו על לקיים חיים נורמליים, אז זה מעייף. זה מאוד מעייף, הדברים הקטנים האלה. ובנוסף לזה הבירוקרטיה, אז בכלל אתה נורא מתעייף בסוף. יש זמן בכלל לזוגיות? אני חושבת שיש לנו זוגיות יותר טובה מהרבה אנשים שהם לא במצב הזה. יש לנו זוגיות אמיצה, איתנה. הגענו לסדרה הזאת עם לא מעט חששות משני הצדדים. כל המרואיינים פחדו להצטייר מסכנים, אחרים ביטלו את הצילומים. בסופו של דבר, כשהגיבורים והמשפחות שלהם הסכימו לתת לנו להיכנס לחייהם, הקסם קרה. כמה דקות לאחר שנפגשנו שכחנו את המגבלות והכרנו בני אדם. הם לא מתעסקים כל רגע במגבלה שלהם, אבל מרגישים שהסביבה כן עוסקת בכך. הם הציבו לפנינו מראה ולימדו אותנו שיעור הגון על התמודדות בחיים. הבטחתי שלא אקרא להם גיבורים, כי לדבריהם אין שום דבר הירואי בחיים שלהם. אבל שיקרתי. כשמכירים אותם מקרוב, יש בהם כוח ואומץ ומודעות שיש לאנשים אמיצים. צריך רק לפתוח את הלב ואת הדלת לרווחה לכיסא הגלגלים, כי כל מה שהם רוצים זה להרגיש שווים. שלום מאיה. שלום, תמר. רואים את זה בכתבות, רואים את זה כאן באולפן. את יצאת נפעמת מהמפגש עם הילדים ועם כל הגיבורים של הסדרה הזו, ובכלל יש רוח מאוד אופטימית בסיום שלה.
אבל באותה נשימה יש עוד דרך ארוכה שאנחנו כחברה צריכים נכון, לעשות. נכון. בשני מישורים. אני חושבת שקודם כל, בהחלט בשילוב, גם בתעסוקה וגם בשילוב בחברה, והמבחן שלנו כאנשים, פשוט מה נעשה בפעם הבאה שנפגוש בן אדם עם מוגבלויות, איך נדבר איתו, מה נעשה ואיך ניתן לו להרגיש שווה. מגיע להם להיות שווים, הם שווים, ואני מקווה מאוד שזה פתח קצת את הראש לחשוב על זה. בהחלט, ותודה שעשית לנו היכרות בשבוע האחרון עם האנשים האלה. תודה.